עשה ושייך זה נפטרום חודשה בסריס חרבה, חרביס וססאולי. יש סיסטי וססאולי, לא גורסם בו בן. אדם יענה בצ'ן יצידה פרביאם בו בדם. רום. צ'יטי, בודסאץ, בודסאץ קיאר חבניס, ערק קטפס, עם דרס, אלה עדידם סופס, עמית עם תכנס, גדדת, חורון גוארס, רונו, מטריאל הורי, דם עם צומדת, עזר שי, דה שסט חורת רופס, תשום ליס פרווה אומה. עוד עכשיו עצה עמוס, איך עושה זה? אך סמי ביסט עזר שי. תאית כבר. עצה עמוס ועוצה, חמיסי ועוצה. דחות שבץ, צטט עשי סוות יצחור שי עצה זה, תאית כבר. סזי נוצירבה, רנוסס תסמד לתמת איתן שם אסרולים. תלו צבירי דגה חרבו נגם גופות ממס הצביר.